אני ישראל בן שמחון, בן 23 מירושלים, בוגר של תוכנית 7. גדלתי בבית חרדי, למדתי בתלמוד תורה יסודי חרדי. שנה אחרי שעליתי לישיבה, הבנתי שאני לא רוצה להמשיך במסלול חיים הזה. חיפשתי משהו שיותר אני, אם זה בגרויות, צבא, מקצוע, ללמוד. נכנסתי לתיכון אור צפניאן, ונכנסתי לכיתה שצריכה להיות בתוכנית 7 של פתחון לב. זו תוכנית שמלווה בני נוער מכל רחבי הארץ 7 שנים, 3 במהלך התיכון, 3 במהלך הצבא ועוד שנה אחרי הצבא. התוכנית הזו, בליווי שלה, מעניקה סיוע נפשי, סיוע כלכלי, כל סיוע שצריך בעצם. תוכנית עוצמתית שנתנה לי הרבה כלים להתמודד. המנחה שלי בתוכנית 7 הייתה עדי, זמינה 24/7 לכל בעיה, אני חייב לה הרבה. שלום. שמי מיכל, אני אמא של ישראל. מה שאני מודה לתוכנית 7 זה שהיא היוותה עבורו סוג של גשר מהחברה שהוא הגיע ממנה לחברה שהוא רצה להיות בה. סיימתי תיכון עם תעודת בגרות מלאה והתגייסתי לחיל הים. שירתתי כלוחם ספינות 3 שנים, אז גם לאורך ה-3 שנים צבא, הקשר עם עדי המנחה לא הפסיק. ליווי, צמוד, טלפוני, פגישות פעם בחצי שנה לפחות. והתחושה היא שבאמת התוכנית הזו עדיין לא נגמרה. במהלך השירות הצבאי הוא היה מקבל מפתחון לב צ'קים בסכומים של כמה מאות שקלים. זה היה מסייע לו, כי בכל זאת חייל, לי הרבה לתת לו מבחינה גשמית לא כל כך היה, וזה עשה. אני מאוד מאוד מקווה להצליח להחזיר לתוכנית 7 את מה שהם נתנו לי לחיים. אני מאוד מאוד גאה בך. אני יודעת שמבחינתך השמיים הם הגבול. אני יודעת שאתה יכול להגיע ולהשיג כמעט כל דבר שאתה רוצה בחיים, איך אני בסדר? עידן היה שובב, חוצפן. ילד שלא השקיע בלימודים, שזלזל בהכל. הייתי ילד ממש מופרע. לא הייתי לומד, הייתי מפטפט. הייתי עושה מלא שטויות. נטו לא להיות בכיתה. את הברזות מבית ספר ולא לומד. פחדתי שהוא ייפול למשהו ואני לא יכולה לעזור לו. שאני לא אצליח להרים אותו. כמו סמים. שזה הפחד שלי. זה תמיד אני חופרת לו בראש. לא לגעת בזה, כמה זה מסוכן, לא, גם לחץ חברתי, פשוט לא להיות במקומות כאלה. הכל בסדר. בכיתה י' נכנסתי לתוכנית 7 ופגשתי את המנחה שלי שם, שרית. בהתחלה, אני אומר לך את האמת, ראיתי את זה בתור שיעור חופשי. ואז ככה לאט לאט התחברה אלינו, הכירה אותנו והסבירה לנו מה זה החיים האלה. ולמה כדאי לנו ללמוד, ולמה כדאי לנו שיהיה לנו עבודה רצינית בין הידיים. ואז כן, התחלתי ללמוד, התחלתי להשקיע. בכל זאת, זה החיים שלי, לא של אף אחד אחר. אני מאוד גאה בציונים שלו, מה זה ציונים שחיכיתי להם. 80, 90 ומעלה, כאילו אין פחות מה-80. בלי עין הרע. בלי עין הרע. שימשיך ככה. זה הכי חשוב שיש לכל בן לראות את אמא שלו מחייכת בבוקר. אם לא התוכנית הזאת 7, אני לא יודעת אם את יושבת פה היום. ממש ככה. פחדתי שאני אשב איתך עכשיו במקומות אחרים ולא פה. אני גאה בך ברמות שאין לתאר. שתמדי. מה את יודעת עם הצבא? אני לא יודע מה יהיה עם הצבא. לא יודע מה יהיה. לא רואה את עצמי מסתדר שם. מה קורה? מה המצב? נעים מאוד, עידן. עידן? ישראל, אחי. נעים מאוד. מה נשמע? הכל בסדר. הבנתי שאתה בתוכנית 7? כן. אני בטח לא צריך להגיד לך, אבל לבנות אותך ממש. אני הייתי ילד ממש מופרע לפני. התוכנית שינתה אותי ממש. מה לגבי שירות צבאי? אני חושש מזה, אני מפחד מזה. אני עדיין מאוד מתלבט. תגיד, אתה עם ראש פתוח? כן. אז אני רוצה להפגיש אותך עם שר הביטחון. והרמטכ"ל לשעבר, בוגי יעלון. מוכן לראות אותו, הוא יעזור לך בוודאות. שלום, עידן. נהנה מאוד. שלום, ישראל. ישראל, בוא ספר על עצמך.
ירושלים, בן 23. השתחררתי ביולי האחרון, אחרי 3 שנים של שירות בסטילים. השירות טוב? חווייתי ועוצמתי. מה השירות נתן לך? למצוא את עצמי. זה נשמע קצת קלישאתי כזה, אבל סיימתי את 3 השנים האלה, סיימתי אותם עם תחושה של אם סיימתי את 3 השנים האלה, למרות כל החששות והקשיים, אני מסוגל להכל להם. עידן, איפה אתה? אני מבאר שבע. מה עושה היום? לומד לבגרויות במסגרת תוכנית 7, כבר 2 שנים. מה אתה חושב לקראת העתיד, הגיוס, דילמות, התלבטויות, חששות? יש מלא חששות ודילמות. למי? אני לא רגיל להקשיב למה שאומרים לי לעשות, ואני גם לא רוצה לעשות שמירות, לסגור שבת. מפחד מזה. לא, זה משמעת והיררכיה ומסגרת, ואתה לא עושה מה שאתה רוצה. כשאתה נכנס לתוך המסגרת, קודם כל יש חברים. מכירים הרבה חברים לכל החיים. אתה לאט לאט צובר ביטחון, כי אתה עומד במבחנים, אתה מוכיח את עצמך, אתה לומד גם לקחת אחריות. ובסוף, כשאתה נותן, אתה גם מקבל. אבל ככל שאתה עושה את השירות יותר משמעותי, יותר טוב, יותר משקיע, אתה גם מרגיש סיפוק יותר גדול, ואחר כך אתה גם אזרח יותר מצליח. כי אתה כבר הוכחת לעצמך שאתה מסוגל, אחר כך הכל קטן עליך. נכון, ישראל? לגמרי. מה העצה שאתה יכול לתת לי ל3 השנים המשמעותיות בחיי? עם כל החששות, לזכור שאתה לא הראשון ולא האחרון, ותחשוב כל פעם על זה שזה לא רק אתה בעצמך, אלא גם יש מדינה. כשאתה בא עם רוח כזאת לצבא, אתה גם עושה את זה ביותר קלות. אחרי המפגש עם ישראל ועם בוגי, החלטתי שאני כן רוצה להתגייס. אני יכול לתרום למדינה, והמדינה יכולה לתרום לי. אני ממש מעריך את הכלים שנתת לי. אני רוצה להעלים את כל החששות שלי, את כל הפחדים שלי, והלכת עם זה כמו גבר, קדימה. אני אקח את זה לדרך רק הטובה שיש, כדי לתת למדינה הזאת. אני בהחלט מברך את הפעילות של עמותת פתחון לב, תוכנית 7, שמכשירה את הנערים מכיתה י' ומלווה אותם אחר כך. השירות הצבאי, ואפילו שנה אחרי השירות הצבאי, בעיקר אלה שלא שפר עליהם גורלם, לתת להם את הדחיפה המשמעותית, להיות אזרחים יותר טובים.